היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. היום אני רוצה לדבר על פרויקט מאוד מאוד יפה שעשו בישראל, האגודה, אגודה זה Association, האגודה לצילום טבע, The Association of Nature Photography, בסדר? אז האגודה לצילום טבע עשו משהו ממש ממש יפה עכשיו, בזמן של המלחמה, והם לקחו הרבה תמונות של הרבה צלמים, פוטוגרפר, צלמים שמצלמים את הטבע, והם ביקשו מכל צלם לקחת את התמונה שהוא הכי אוהב ולכתוב כמה מילים, אוקיי? אז הנושא, the topic, הנושא היה הוקרה, בסדר? מה זה הוקרה? הוקרה בעברית זה כמו appreciation or recognition או כבוד שאנחנו נותנים, בסדר? אז הם אמרו, יש לנו הרבה אנשים עכשיו בישראל שעוברים זמנים מאוד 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 קשים. יש את החיילים, בטח הם בחזית, in the front, אבל יש גם הרבה מאוד אנשים, זה מאוד מעניין, אנחנו קוראים לזה העורף. עורף זה כאן. It's the back of the neck, העורף. אני לא יודעת איך אומרים את זה באנגלית, בסדר? זה עורף. ובעברית, כשאנחנו מדברים על העורף, אנחנו מתכוונים לכל האנשים שהם בבית, בסדר? שהם לא בחזית, in the front, הם פה, הם מאחורה, הם בעורף, בסדר? אז זה כל המשפחות, כל האנשים שמטפלים בילדים שלהם, כל האנשים שצריכים לרוץ למקלט, to shelter, כל הנשים, the women, שהבעל שלהם במלחמה, כל זה בעברית, אז קוראים לזה העורף, בסדר? זה מאוד מאוד מעניין, ויש הרבה דיבורים בישראל על איך עוזרים לעורף ומה קורה בעורף. אז פה יש פה פרויקט, והוא פרויקט של הוקרה, גם לאנשים שהם בחזית וגם לאנשים שהם בעורף. אז מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נסתכל על הפרויקט המאוד מאוד יפה הזה, ואנחנו נסתכל על כל התמונות כל כך יפות של הטבע, ואנחנו נקרא את כל המילים הקצרות של ההוקרה of the respect and appreciation שהאנשים כתבו. זה ממש ממש יפה. אז בואו נראה. אז הפרויקט הזה הוא מ-ynet, בסדר? ועשה אותו יוגב ישראלי, ובואו נסתכל קצת מה כתוב. מהטבע באהבה, אוקיי? תמונות ההוקרה המרגשות לחזית, to the front, ולעורף, to the back, בסדר? ולעורף בישראל. ואז כתוב. מאז החל זה כמו התחיל, אוקיי? מאז החל מבצע שאגת הארי, זה השם של האופריישן, של המבצע, עמדו הלוחמים, the fighters, הלוחמים עמדו בחזית, in the front. וגם, כמו גם האזרחים, the citizens, האזרחים שבעורף, אוקיי? הם עמדו, they stood, במבחן, in a test, במבחן מאתגר, מאתגר זה challenging, בסדר? במבחן מאוד מאוד מאתגר. חברי האגודה הישראלית לצילום טבע הקדישו, have dedicated, כמה מתמונותיהם from their pictures היפות ושובות הלב, אוקיי? מה זה? זה המילה שבי, שבי. שבי זה captivity, אבל אפשר לומר זה שובה לב. captivates your heart, בסדר? אז יש לנו תמונות יפות ושובות לב, בתקווה לעתיד בטוח, safe ושלב and serene. בטוח ושלב יותר. אוקיי, יאללה. אז בואו נראה את התמונות, ואני מאוד מאוד אוהבת אותן. וזה ממש יפה לקרוא את כל ההוקרה שכתבו. אוקיי, אז זו תמונה של מרילין נוי, איזה תמונה יפה. ממש, וזה אימא, אני חושבת, עם הגור. מה זה גור? גור זה כמו קאב, בסדר? בעברית. אז זה אימא עם הגור שלה, וכתוב כאן, בהוקרה לנשות החיילים, to the wives of the soldiers, ולכל האימהות שמחזיקות את הבית. אוקיי, תמונה אהבה. עוד אחת מאוד יפה.
בהוקרה לכחולים, כחולים אני חושבת שזה פה השוטרים, המשטרה, שלובשים מדים יוניפורם בצבע כחול, איזה יופי זה. תמונה לכחולים מגיני הארץ, protective of the land, בסדר? איזה יופי. אוקיי, תמונה הבאה, עוד אחת, זו תמונה של אהבה, של ציפורים, וגם פה זו תמונה של עדן, עקיבא, רגע, זה היה אוריאל גיל. עדן עקיבא בהוקרה לכל נשות המילואימניקים. מה זה מילואימניקים? מילואים זה רזרב, ומישהו שהוא הולך לרזרב קוראים לו מילואימניק, אוקיי? אז בהוקרה לכל נשות המילואימניקים בעורף, בסדר? העורף גם הוא מאוד חשוב כי הוא מחזיק את כל הראש, בסדר? אז מאוד מאוד חשוב שהעורף יהיה חזק. פה יש תמונה מאוד מאוד יפה של סמיר חמזה בהוקרה לחופש. אני ממש אהבתי את זה, אוקיי? סמיר חמזה הוא מצלם, אני מכירה אותו, הוא מצלם תמונות ממש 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 יפות של טבע, והרבה מאוד של פרפרים ופרחים, והוא גם מכיר את כל השמות של כל הפרחים ושל כל הפרפרים. יש לו עמוד פייסבוק, אתם יכולים לחפש, וגם אינסטגרם עם תמונות מאוד מאוד יפות. אוקיי, הבא, וואו, רון טולדנו. וואו, מה קורה פה? אני לא כל כך רואה, אני חושבת שהיא אולי מבריחה, she's pushing away, מבריחה אותו, אני לא בטוחה. וגם פה, בהוקרה לכל האימהות, הרבה על האימהות, בסדר? בהוקרה לכל האימהות חסרות הפשרות. פשרה זה compromise, בסדר? אז כשאומרים חסר פשרה, that has no compromise, they're not compromising, בסדר? לכל האימהות חסרות הפשרות וההגנה and the defense בכל תוקף, ממש ממש חזקות, חזקות, חזקות להגן על המשפחה שלהם. אוקיי, הרבה על משפחה. גם זה לאימהות, וזה צילום של מיכה אורבך, בהוקרה לכל האימהות שמובילות, that lead, שמובילות את ילדיהן, את הילדים שלהם, לחוף מבטחים. מה זה חוף? חוף זה ביץ', בסדר? חוף מבטחים זה כשאנחנו מגיעים למקום, אנחנו בים, ומאוד מאוד מאוד קשה להיות בים, וסוף סוף אנחנו מגיעים to the shore, בסדר? לחוף מבטחים. אז זה תמיד בעברית אנחנו משתמשים במילה הזאת, להגיד כשמישהו נמצא במצב קשה או בסיטואציה קשה, הוא סוף סוף הגיע לחוף מבטחים, זה אומר שהוא עבר את הסיטואציה הקשה. אז פה כתוב בהוקרה לכל האימהות שמובילות את ילדיהם לחוף מבטחים. זה נראה מאוד כיף פה. מה יש פה? זה ממש ממש חמוד. זה צילום של חיים מזרחי, והוא אומר הוקרה לכל הילדים. כל הילדים בבית כשההורים במילואים או בעבודה. אני מאוד אוהבת את זה. אני זוכרת שאני הייתי ילדה קטנה, ואני הייתי באוטובוס, והגיעה אישה, ואני ישבתי עם אמא שלי, ואמא שלי אמרה לי, אוי, שבי, את צריכה לקום, כי יש פה אישה מבוגרת, והיא צריכה לשבת. והאישה, אני הייתי ממש קטנה, אולי בת 7 או 6, והאישה הסתכלה והיא אמרה, לא, גם ילדים צריכים לשבת, יש להם רגליים מאוד קטנות וחלשות והם צריכים לנוח. ואני חשבתי, וואו, היא צודקת, she's right. אני כל כך עייפה ואני רוצה לשבת, וזה היה מאוד מאוד חמוד. אז אני ממש ממש מעריכה ואוהבת שאומרים בהוקרה לילדים, כי באמת הילדים בישראל, במיוחד מי שהם קצת יותר, אולי 12 או 13 מהקורונה, ואז עכשיו כל כך הרבה זמן מלחמה, באמת הילדים עוברים כל כך הרבה, אז הוקרה, appreciation וכבוד לכל הילדים בבית. איזו תמונה יפה. אוקיי, התמונה הבאה זה של מירון שגב,
והוא כותב בהוקרה לערך. ערך זה value, בסדר? אז הוא נותן הוקרה, appreciation to a value, לערך. איזה ערך? אז כמו שרואים, יש פה הרבה מאוד דגים ביחד, והם חיים ביחד. אז מה זה הערך? הערך זה ערך הקהילתיות. אולי אתם מכירים את המילה קהילה, קהילה זה community, אז בהוקרה לערך הקהילתיות. הרעיון של להיות בקהילה זה ערך, it's a value, בסדר? אז אם אנחנו מעריכים, if we value, אם אנחנו מעריכים את הקהילתיות, יש לנו מקום, ובישראל יש המון ערך לקהילתיות, זה בהיסטוריה שלנו כבר הרבה שנים. יש לנו מקום שיכול, אז הקהילתיות היא תומכת, supports, היא עוזרת והיא מגדילה, she augments, she enlarges את החוסן. מה זה חוסן? חוסן זה מילה שאנחנו עכשיו בישראל משתמשים בה הרבה מאוד, כל הזמן כולם מדברים על חוסן. להיות מישהו חסון זה להיות מישהו חזק ומישהו שאפשר לבוא אליו ולנסות לעשות לו כל מיני דברים, אבל הוא חזק. ובישראל עכשיו כל הזמן כולם רק מדברים על חוסן, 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 חוסן. מה זה חוסן? חוסן זה כמה שאנחנו חזקים. How strong we are, how resilient we are. זה קצת דומה ל-resilience, בסדר? אז חוסן זה אפשר לדבר על כל בן אדם, יש לו את החוסן הנפשי, אפשר לדבר על חוסן של כל הקהילה, חוסן של עיר, חוסן של יישוב, אז כל הזמן אנחנו מדברים על חוסן, ומה עוזר לחוסן? כל הזמן אני שומעת חוסן, חוסן. בסדר? אז הוא אומר שהקהילתיות היא תומכת והיא עוזרת ומגדילה את החוסן. איזה יופי. אז הוקרה לקהילתיות. מה זה? איזה חמודים. זה צילם דוב קלעי, והוא גם אומר הוקרה לאימהות שתמיד נותנות חיבוק ומנחמות, and they comfort, בסדר? זה כל כך חמוד ומתוק. ממש יפה. אוקיי, מה זה? וואו. זה אנחנו צריכים קצת להקטין, כי זו תמונה גדולה, איזה יופי. אז זו תמונה של תינוק שנראה כמו קוף, שהוא עובר הרבה מאוד קר, ויש לו פה אמא או אולי אבא שמחבק, וכאן זה בהוקרה לכל ההורים שמחזיקים את הילדים קצת יותר קרוב. וואו, איזו תמונה, וואו, איזה עיניים. אז ההורים בזמן של המלחמה מחזיקים את הילדים קצת יותר קרוב, וזה צילום מדהים של דקלה גבריאלי. אוקיי, וואו, זה צילום של עכביש, וזה צילום של לאה חננשווילי, אוקיי? וואו. והיא מדברת על הצבע, אוקיי, של הצילום הזה, והיא אומרת, בהוקרה לאמנים, אמנים זה artist, אוקיי? אז היא בוחרת בזמן של מלחמה לדבר דווקא על אמנים, אוקיי? אני מאוד אוהבת את זה גם, זה מאוד מעניין. בהוקרה לאמנים שפרצו גבולות. מה זה פרצו גבולות? גבול זה border או boundary, אז הם שוברים, הם פורצים, they cross the boundaries, they כמו shutter the boundaries, והופכים את החיים שלנו לצבעוניים, colorful, מעניינים ושמחים. אז לאה חננשווילי אומרת תודה שאתם עושים את החיים שלנו למעניינים, ובשביל זה היא בוחרת את העכביש, the spider, את העכביש הזה, שהוא כל כך צבעוני ומעניין ומשמח. וואו, איזה צילום. אוקיי, יש פה צילום של אריה שצילמה ליאורה לוין, והיא אומרת בהוקרה לתצפיתניות האהובות שלנו. זה מאוד עצוב, בגלל שבזמן שבשביעי באוקטובר היו תצפיתניות שהם ישבו, הם החיילות שהן יושבות
בגדר ממש ממש קרוב לעזה, והן צריכות להסתכל כל הזמן ולהגיד מה קורה, אם יש שם משהו לא בסדר, אם יש אנשים ליד הגדר, גדר זה the fence, אם יש אנשים ליד הגדר, אם יש טרוריסטים, אם יש משהו. והתצפיתניות שהן בדרך כלל נשים, הם ראו כבר הרבה מאוד חודשים לפני השביעי באוקטובר, הם ראו הרבה אנשים שעושים כל מיני תרגילים וכל מיני מביאים מכוניות ומביאים טרקטורים ודברים, והם ראו כל הזמן והם אמרו למפקדים, to their generals, to their superiors, הם אמרו לאחרים שהם רואות הרבה דברים, ואף אחד לא הקשיב, ולא הקשיבו להם, וזה היה ותמיד באיזשהו שלב, כי מי מקשיב לילדות בנות 18 שרואות, וזה מאוד מאוד טרגי, והם היו גם באמת הקורבנות, the victims, הקורבנות הראשונים של השביעי באוקטובר, כשנכנסו הטרוריסטים מעזה, אז קודם כל הם הרגו את התצפיתניות, these girls that are looking, וגם לקחו לעזה, אני חושבת 4 תצפיתניות. בקיצור, זה היה טראומה מאוד גדולה וטרגדיה מאוד גדולה שלא הקשיבו להם. אז פה יש אריה שליאורה לוין צילמה והוא מסתכל ככה. אז היא אומרת בהוקרה לתצפיתניות האהובות, our beloved, האהובות שלנו. אוקיי, מה זה? וואו. וואו, זו תמונה ממש ממש מדהימה של הדר מנור. איזה יופי, וואו. וזה קוף קטן, אני חושבת שהוא אוכל עלה. וואו, זו ממש ממש תמונה יפה. והיא אומרת, בהוקרה לטבע. בהוקרה לטבע שתמיד מנצח. אני מאוד אוהבת את זה כי זה נורא מעניין, כי לנצח בעברית זה to win, ועכשיו אנחנו בישראל כבר 2.5 כל הזמן מדברים ביחד ננצח וניצחון ווינינג, ווינינג וויקטורי ולנצח, והיא אומרת הטבע תמיד מנצח, וזה מה שהיא בחרה לקחת את קוף הקטן הזה שהוא אוכל עלה גדול ולכתוב בהוקרה לטבע שתמיד מנצח. וואו, מאוד מאוד מעניין ואומנותי. מה זה? זה צפרדע, אוקיי? צפרדע שיוסי שוחט צילם, וזה הוא כותב בהוקרה לאנשי הצפרדע ואנשי הדממה. מי זה אנשי הצפרדע ואנשי הדממה? זה משיר ישראלי, אנשי הדממה, דממה זה silence. זה כל האנשים שהם עובדים בישראל, שהם אולי במוסד, או שהם אולי בשב"כ, או שהם אולי גם עובדים בצבא, in the army, אבל אף אחד לא יודע מה הם עושים, כי התפקיד שלהם הוא סודי, it's secretive, בסדר? אז אנשי הצפרדע זה האנשים שעובדים בים, החיילים שעושים כל מיני דברים בים, אבל אף אחד לא יודע. אז הוא אמר בהוקרה לאנשי הצפרדע ואנשי הדממה. איזה יופי, וואו. זה צילום של כפיר יהודה, כפיר יהודה, והוא אומר בהוקרה לילדים ולהורים. אז גם הוא רוצה לתת הוקרה לילדים, אבל גם להורים שעובדים מאוד מאוד קשה בימים האלה. וואו, זה צילום מאוד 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 מיוחד, יש פה 2 ציפורים, צילום של דניאל כץ, והוא קורא בהוקרה לחיל האוויר, the Air Force, בהוקרה לחיל האוויר שלנו, הטייסים והטייסות, the male pilots and the female pilots, שיחזרו הביתה תמיד בשלום. וזה מאוד מאוד מעניין, אני אגיד לכם קצת היסטוריה פה על ישראל, שהרבה מאוד זמן בישראל לא
היו טייסות, היו רק טייסים, רק בנים. ויותר מזה, בשביל להיות טייס בישראל זה ממש ממש כבוד גדול, וזה ממש סטטוס גדול, והיה בישראל אפילו איזו אמירה שהיא קצת סקסיסטית, קצת שוביניסטית, הרבה זמן היו אומרים, בהתחלה היו אומרים הטובים לטייס, הטובים לטייס, the best people should go to the Air Force, הטובים לטייס, to be pilots. אבל אחר כך הם אמרו, הטובים לטייס והטובות, the female טובות, the good ones, the female good ones, לטייסים, to the pilots, בסדר? אז זה היה סטיקר, והרבה מאוד שנים היו אומרים הטובים לטייס והטובות לטייסים, כי זה היה ממש מועדון הקלאב שהוא רק של גברים. אבל בשנים האחרונות יש יותר ויותר נשים שהן גם טייסות, וזה כבוד מאוד גדול שיש לנו נשים שהן כל כך חכמות וטובות ומוכשרות, talented, שהן טייסות. אז הטייסים והטייסות שיחזרו הביתה תמיד בשלום. וואו, זה ממש יפה. הקדשה, dedication, זה צילום של אורי דנצינגר. הקדשה לכל הזוגות, all the couples והמשפחות בארץ. כל הזוגות והמשפחות בארץ. איזה יופי. וואו, יש פה הרבה תמונות שהן של משפחות ואהבה וקרבה. וואו, זו תמונה פשוט מדהימה של אלי חליק, וואו. ואני הייתי בטוחה שההוקרה תהיה גם לאימא או למשפחה, אבל זה הוקרה לעם שלנו שמחבק אחד את השני. איזה יופי. אז הוא ראה את התמונה הזאת והוא חשב על העם, שזה באמת כמו משפחה גדולה. איזה יופי. זה ציור מדהים, ממש צילום מדהים של ליאת כחלון. וואו, איזה מהמם. אני אשים את לינק למטה שאתם יכולים לראות את כל התמונות האלה, וזה גם בהוקרה לגיבורי השמיים, the heroes in the sky, שמגנים, that protect, שמגנים על הבית שלנו. זה יפה. זה ממש ממש יפה. זה שועל, שועל זה צילום של גדי ליבה. זה שועל, שועל זה פקס, ובעברית אני חושבת כמו באנגלית, יש לנו הרבה סיפורים על שועלים, בסדר? ושועלים הם מאוד חכמים והם קצת, בעברית אנחנו אומרים משופשפים. משופשפים זה משהו שלשפשף is like to rub something, בסדר? ולהיות משופשף זה מישהו that he got rubbed from all kinds of places, בסדר? אז זה אומר מישהו שהוא כבר עבר הרבה דברים בחיים, והוא היה בכל מיני מקומות בחיים, וקראו לו הרבה דברים, אוקיי? אז זה בן אדם חכם, אבל זה street smart, בסדר? משופשף זה street smart. אז הוא אומר בהוקרה לכל שועלי הקרבות, all the battle foxes, בסדר? כך אומרים המשופשפים, the street smart battle foxes, or that went through a lot, ששומרים עלינו, אוקיי? אז שועל קרבות זה מישהו שהוא היה בהרבה קרבות, בהרבה battles, והוא כמו שועל, הוא חכם, הוא יודע איך להסתדר בכל דבר, בסדר? אז השועל הזה, הוא נראה קצת חכם. אוקיי, זה צילום של משה דיין, זה צילום של קיפוד, כל כך חמוד, והוא כותב משהו מאוד יפה, הוא כותב בהוקרה לטבע, nature, אבל הוא לא רק כותב בהוקרה לטבע, הוא כותב בהוקרה לטבע שליד הבית, שנותן לכולנו שפיות, sanity, שנותן לכולנו שפיות, וזה באמת נכון, בישראל אנחנו רואים הרבה קיפודים ליד הבית, לפעמים יש לי אישה בתל אביב, בתל אביב מאוד אוהבים חתולים, בסדר? והחתולים בתל אביב חיים ממש טובים. ויש הרבה אנשים נותנים אוכל לחתולים ברחוב. אני לא יודעת למה. אני חושבת שאולי זה קשור אולי לשואה, to the holocaust, אבל יש כל הזמן נותנים אוכל לחתולים. אז ליד הבית שלי יש אישה מאוד מבוגרת, קוראים לה, שכחתי
שכחתי את השם שלה, דוריס, קוראים לה דוריס, ואני חושבת שהיא באמת מגרמניה, והיא כל הזמן נותנת אוכל לחתולים, והיא מכירה, זה ממש עבודה שלמה. אבל זה קצת בעיה, כי אז באים הקיפודים, הם באים לאכול את האוכל, וזה לא טוב בשבילם, כי הם נהיים מאוד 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 שמנים. אז אני ראיתי הרבה קיפודים חמודים באים ליד הבית שלי, ואני גרה בתל אביב, זה לא מקום, זה לא יער, זה לא מקום של טבע, כל כך יש את הים. אבל כל הזמן באים קיפודים, אז אני אמרתי, דוריס, את צריכה לשים את האוכל של החתולים קצת גבוה, בסדר? לא על הרצפה, כדי שהקיפודים לא יבואו לאכול את האוכל, כי אני קראתי באינטרנט שזה לא טוב בשביל הקיפודים. הם נהיים שמנים וזה לא טוב. אז דוריס אמרה, אני לא יכולה לדאוג לכולם, I can't worry about everyone, בסדר? אז דוריס היא דואגת לחתולים, אבל לא כל כך אכפת לה מקיפודים, אוקיי? אז זה הוקרה לטבע שליד הבית שנותן לכולנו שפיות, אני מאוד אוהבת את זה, אני באמת חושבת שזה נכון, רואים קצת את הפרחים הקטנים, וזה ליד הבית, אפשר תמיד לראות טבע. וזה משהו ראשון, תמונה של נועה אבהר, והיא גם כותבת משהו דומה, וזה תמונה ראשונה בלי חיות. זה תמונה של פרח, כל כך יפה, ורואים שיש פה גם קצת גשם, והיא כותבת משהו מאוד דומה, אבל קצת יותר פואטי. היא אומרת, בהוקרה לטבע, שמספק לנו נקודות אור, בסדר? מה זה נקודות אור? אז יש פה ממש כמו נקודות של אור, בסדר? בתמונה אפשר לראות, אבל כשאנחנו אומרים יש נקודה של אור, אנחנו אומרים שיש חושך בהכל, אי אפשר, הכל כל כך חשוך, אנחנו כל כך עצובים, אבל יש לפעמים נקודה אחת של אור. זה מטאפורה לומר שיש משהו קטן שנותן לנו תקווה, בסדר? אז היא לקחה את התמונה הזאת ממש עם כל הנקודות של האור ועשתה משהו פואטית, והיא אמרה הוקרה לטבע שמספק לנו נקודות אור ועוזר שוב פעם לשמור על שפיות. הרבה דיבורים על שפיות. אם אתם זוכרים את הפודקאסט שאני עשיתי על השיר האופטימי, כשסוף סוף החטופים חזרו, אז היה שיר על שלום, אז גם הוא אמר, אחרי שהמלחמה, כשיש שלום, סוף סוף אנחנו נעשה מסיבת שפיות, a sanity party, בסדר? כי זה משהו שהרבה אנשים בישראל מרגישים שאין לנו שפיות, בסדר? We don't have sanity. אז זה עוזר לשמור על שפיות, to keep our sanity. תודה נועה, איזה יופי. תודה רבה לכל הצלמים, וואו, איזה יופי! כל כך יפה. זה משה בן ארצי, והוא צילם את הציפור היפה הזאת. כל פעם שאני רואה צילומים של ציפורים, אני רוצה ללמוד יותר על ציפורים ולהיות צפרת ולצלם ציפורים, אבל אין לי זמן, אבל זה כל כך יפה. מה זה הדברים האלה? אז הוא כותב בהוקרה לצוות הרפואי, צוות זה team, medical team, צוות הרפואי שהציל את החיים של לוחם, of a fighter, בסדר? אז נראה שהוא מדבר על מישהו מאוד מאוד ספציפי, אולי מישהו מהמשפחה שלו, והוא בחר לקחת את הציפור היפה הזאת ולדבר על הצוות הרפואי. איזה יופי. אוקיי, פה יש לנו ממש חיה שהיא רצה מאוד מאוד מהר, אוקיי? מה בישראל? למה אנחנו רצים כל כך מהר בשביל להגיע למקלט, to the shelter. אז אני אמרתי לכם שעורף זה פה מאחורי הצוואר, קוראים לזה עורף, ובישראל יש לנו פיקוד העורף. פיקוד העורף זה משהו מהצבא, from the army, שהם מסבירים לנו, האנשים, מה לעשות. בסדר? הם בזמן של מלחמה. בסדר? הם אחראים, they're responsible, הם אחראים לכל המקלטים ולכל האזעקות,
הצלצולות, the sirens והסירנות, והם צריכים לעזור לנו האנשים להסתדר בזמן של המלחמה. כל הדבר הזה שעוזר לאנשים הרגילים, לאזרחים, to the citizens, בזמן של מלחמה, קוראים לזה פיקוד העורף, בסדר? אז היא שני סמרדי לקחה את הציור המשוגע הזה, את הצילום המשוגע הזה, זה כמו ציור באמת, שהוא רץ, והיא כתבה בהודקרה לצוות, עוד פעם המילה צוות, טים של פיקוד העורף, שנותן לנו התראות זה alarms, שמאפשרות לנו להגיע בזמן למרחב המוגן, to the protected space, to the shelter, בסדר? בגלל שהם נותנים לנו התראות, אנחנו יכולים להגיע בזמן. זה מאוד יפה וקצת עצוב. אוקיי, מה זה? איזה יופי, איזה צילום יפה. ופה אנחנו רואים שהוא באמת שלומי טובה, או טובה. שלומי טובה מסתכל על הציור הזה והוא רואה שזה כמו מישהו שמגן, בסדר? ויש לנו הרבה תמונות עכשיו בישראל של אנשים בזמן שיש אזעקות, שיש סירנות, אז רואים אנשים שהם ממש מגנים על הילדים, על הבעל, על האישה, על המשפחה, על הכלב לפעמים, עם הגוף שלהם ככה. אז כשאנחנו מסתכלים על זה, בעצם אני לא חושבת שזה מה שקורה בתמונה, הוא אולי פשוט עף, אבל זה נראה כמו אולי מישהו שמגן. בעברית יש מילה מיוחדת, קוראים לזה משוחך. אולי אתם מכירים את המילה סוכה מסוכות, נכון? אז המילה סוכה היא משוחכת, היא מגנה עלינו. ככה זה ספציפית ממש to protect someone with your body, בסדר? משוחך. אז הוא כתב, בהוקרה לכוחות הביטחון, to the security forces, ששומרים ומשוחחים עלינו בגופם, בגוף שלהם, בסדר? אז הוא חושב ממש בצורה פואטית, וזה לא כל כך פואטי, זה באמת נכון, שאם הגוף שלהם, האנשים האלה עומדים ושומרים עלינו. וואו, פוף. אוקיי, וואו, איזה ציפורים, איזה טבע מדהים, יואו. אוקיי, מה זה? זה צילום של עציון הדסי. זה צילום ממש יפה, זה צבעים יפים, וזה גם בהוקרה ללוחמי ההגנה האווירית, the Air Force, the Air Force Protection, שפוקחים עין בוחנת לשמיים. אז תראו, הוא מסתכל לשמיים. אז זה ספציפית, זה לא ה-Air Force, זה ספציפית the defense, בסדר? זה כל האנשים שעובדים ב-defense, the aerial defense, בסדר? הגנה אווירית, בסדר? אז כל האנשים שעובדים ב-aerial defense ומסתכלים לשמיים. וזה מאוד יפה, אני לא יודעת למה הוא בחר את התמונה, אולי זה גם גור, it's a cub, בסדר? אז זאת עידית פופוט אהרון, היא כתבה גם בהוקרה לכל הילדים המיוחדים ולמשפחות שלהם. זה יופי. ופה יש לנו אימא, שהיא עם הגור שלה, זו תמונה משוגע, ואנחנו אומרים בהוקרה לכל האימהות הלוויות. לוויות זה ליונס, בסדר? אנחנו מדברים בישראל הרבה מאוד גם על המילה חוסן, אבל גם על המילה לביאה, בסדר? כל הזמן כולם מדברים על אימהות לביאות, כי אנחנו צריכים. אז יש כאן כתוב קצת על האגודה, שזה ארגון ללא מטרות רווח, it's ה-NGO, בסדר? זה של צלמי טבע ועוזרים לכולם, ויש כאן גם דף פייסבוק. איזה יפה זה ואיזה מהמם. אני חושבת שזה כל כך מעניין שנתנו לאומנים האלה, לצלמים האלה, יד חופשית, a free hand, לדבר על הוקרה למי שהם רוצים, ואנחנו יכולים לראות קצת מוטיבים שחוזרים. אז אנחנו רואים הרבה מאוד הוקרה לאימהות, הרבה הוקרה למשפחות, לילדים, לאימהות,
לקהילתיות, לעם שמחבק, ואז יש גם הרבה מאוד הוקרה לאנשים, לכוחות הביטחון, to the security forces, לאנשים שהם מסתכלים לשמיים, לטייסים. אני חושבת שהרבה הוקרה לטייסים בגלל שיש תמונות של ציפורים, אז הם חשבו על טייסים, וגם בסוף יש הרבה מאוד הוקרה לטבע גם, שאני חושבת שזה גם מאוד מעניין וזה לא כל כך מפתיע, surprising, זה לא כל כך מפתיע כי זה אנשים שהם מצלמים טבע, אז הם בטח מאוד אוהבים טבע. אז זו דרך מאוד אופטימית להסתכל על מה שקורה פה בארץ, יש לנו את החוסן ויש לנו את הלוויות, ובתקווה שאנחנו נדע ימים טובים יותר ובאמת יבוא שקט ושלום גם לנו, גם לשכנים שלנו וגם לכל העולם. רק ברכות לכולם והרבה בשורות טובות.